שלום לכם. מחירי הנדלן ממשיכים להאמיר, הפעם זה בשל מחסור בפועלי בניין בצל המלחמה. יצאנו לבדוק מה דעתכם על משבר הנדלן, מדאיג או שכבר יש דירה מסבתא ואז למי אכפת? הנה. רינה, מה דעתך על מחירי הדירות שעכשיו יאמירו עוד יותר? שיאמירו, מה שאני עד היום, אני ויש לי דירות שלי. זאת אומרת לך יש דירות משלך, לא אכפת לך מהצעירים? לא. שהם ישברו את הראש. סידרתי לילדים את כבר מסודרת, הילדים מסודרים, כל השאר שיקפצו, רינה. ראיתי את הנולד. אתה ראית? אתה חזית את הנולד? כן, כן. אז בסדר, איך עשית את זה? נראה לי שבא מזה מישהו ולחש באוזן. אדוני נביא, אדוני נביא. לא, לא נביא. מעל משה חבקוק, אתה עזריה הנביא. זוג צעיר צריך לאסוף כ-2 מיליון שקלים כמה שנקרא down payment, כסכום התחלתי, ואז משכנתה ל-250 שנה, ואז הכל מסודר. אז על מה הם מתלוננים? עם ישראל אוהב להתלונן. תתחילו לעבוד, לעבוד קשה, והכל יהיה לכם. הכל, הכל, ותישארו כאן בארץ, כי אין לנו ארץ אחרת. אין לנו ארץ אחרת. אנחנו רוצים להפתיע אותך, אנחנו יורדים מהארץ עכשיו. עומר, חסרים כ-50,000 פועלי בניין, אתה צעיר בן 24, מדוע שלא תעבוד בבניין, עומר? כי לא בא לי. מדוע לא בא לך, אדוני בריא, חסון, גבוה? כי אם אני אעבוד בבניין, יש מצב שאני כבר לא יהיה כזה בריא וחסון וגבוה. זאת אומרת, מה, העבודה היא גורמת לחולי חלילה? נהפוך הוא, לא? What about physical work? To put the blocking from here to here and to put the mallet with the spachtel? No, I have a very expensive manicure. Because of the... different problem. The ציפורניים, it's very expensive. גבירתי בעד לקחת בני נוער שמשוטטים ברחובות ולהפוך אותם לפועלי בניין בכפייה. לא בכפייה, אף אחד בכפייה. לא עושה שום דבר בכפייה. אבל ככה בכפייה. אבל... וחלק להביא באמת הודים או משהו, אני לא יודע. זאת אומרת, או בני נוער או הודים. כן. אולי להביא בני נוער הודים, נשלב בין כל האוכלוסיות. שילה, אתה מתכוון לגור עם ההורים עד גיל 40-50 כדי לחסוך כמובן? לא עד גיל 40-50. 60? 60, 65 אפילו. חני, שקלת פעם לעזוב הכל ולעבור לגור עם ההורים? כי די, אי אפשר לעמוד במחירים? לא, זה לא, אני עצמאית מדי בשביל לעשות. זאת אומרת, את נגד ההורים, את מורדת? וחלילה, אני אוהב. את רבלדה? את עם הגרפיטי והסקייטרינג? פרקור, פרקור. את יותר בפרקור. מה התכנון, דניאל? ירושה, כנראה, אני הבן סכונים. אתה הבן סכונים? זה אומר שההורים ממש על הקסקס. כן. ממש בקרוב הם פורשים ואתה חוגג. כן, מה נעשה? ממש ממתין. לא, חס וחלילה, חס ושלום. את גרה עם אמא כדי לחסוך כסף? לא. על חשבונה? לא. לא משלמת לה, הנה, היא אומרת כן. כן, כן, היא גרה איתי. את יחידה ואת רוצה שהיא תלך? זה... תצא מהבית. זה מה שיהיה. מה שיהיה בסוף, ואת רוצה עכשיו כבר. זהו חברים, אלה התמונות לסיום שיר שקשור לנדלן. נדלן, נדלן. רד, רד מהמדרגות. תוריד את המחירים. תוריד, ראש הממשלה, תוריד, תוריד, תוריד. שיהיה לצעירים טוב. ונחיה באושר ובאושר. אם כן, טונה תאכל אבק. תודה רבה, סמדר. בחזרה עליכם שם באולפן, תודה רבה, סמדר, להתראות.